יום לפני שמחת תורה, שבאו לאסוף אותנו לגטו, ואבא שלי קם מוקדם בבוקר, זה היה שבת בבוקר, הוציא אותנו, אבל כמו חיילים, מהר, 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 כי המשאיות מול החלון עמדו, ואז הלכו עם סוס ועגלה, והגרמנים, הוא ראה שזה גרמני. אז הוציאו אותנו מהבית, ואמרתי, תפזרו בין הבתים. זה היה בכפר, סבא שלי. מי אמר לך ולאחיות? אני לא זוכרת, לכולם. לי בטח הכי מעט, כי אותי החזיקה מניה. כל הזמן היא החזיקה אותי ביד. מניה היא הייתה שלישית, היינו 5 ילדים, אחיות. אני הייתי הרביעית. איתה, כל הזמן הייתי ואיתה. אז אני את המילים האלה אפילו לא זוכרת, כי היה חלק שהיום אני מבינה שהייתי בשוק, שאני לא זוכרת, אני זוכרת שפגשנו את אבא לפני שירו בו. הוא הבחין בנו, אני ומניה, וניגש אלינו ואמר לנו, תאספו כאן, שדרה כזאת הייתה, עם מלינה. זה תותים ורודים, הם מריחים טוב וגם טעימים, מאוד טעימים. תאספו פה את התותים, אני רוצה לעבור את עיקר חרש שדה, את השדה, לעבור שם לחורשה ליער. והוא נפרד מאיתנו, איכשהו נפרד 1 או 2 דקות. שמעתי פעם הראשונה בחיי את היריות על ידינו. בום, בום, בום. כמובן, התחלתי לבכות בקול רם. ומניה, מרים, אנחנו קראנו לה מניה, חסמה לי את הפה ואומרת, אם תצעקי, יהרגו אותנו פה. אז נחנקתי, ואני זוכרת, נחנקתי ולא בכיתי. והיא סחבה אותי, לא יודעת לאן. אני הרי בכל זאת הייתי, אולי אני זוכרתי, אז היום אני לא זוכרת. והיא אמרה לי, הציתו את הבתים שלנו. זאת אומרת, סבא, ואחרי סבא, הבית שלנו היה עם רעפים. היינו 9 חודשים עם אמא ביער, כל המשפחה, גם האח של אמי, דודי, משה. הוא היה מאוד ידוע באזור, כי הייתה לו נגרייה גדולה עם 2 הבנים שלו, והעריכו אותו בגלל העבודה, בגלל היושר. 9 חודשים, אמא בינתיים למחרת הלכה לחפש, אולי תמצא משהו בבית, שרפה את הרגליים עד הברכיים. אני זוכרת איך היא על הברכיים שרצתה להתפנות. ואז כמובן עשינו מדורה, כי זה קור אימים שם, ולא היה לנו, זה אוכל אותי שאני לא זוכרת מה לבשתי. אני יודעת שאין לי מעיל, אין לי כבר נעליים, כל מיני סמרטוטים, כל מיני ניירות, ועדות, הנגר עשה משהו. 9 חודשים אנחנו על יד מדורה, מתחממים, ואנחנו שומעים שוב יריות סביבנו, אבל קרוב. כי המדורה, העשן, גילה אותנו, והגרמנים הקיפו אותנו. כל אחד רץ. לאן? לשום מקום, כמו שאומרים. כל אחד החליט. אותי אמא מחזיקה ועוד אחות קטנה, והיא עוצרת, שמה את הילדה על גזע עץ, רוצה על הגב, כי קשה לה. ואני עומדת, אני רואה אמא שוכבת. ואת הקטנה אני לא רואה, אני רואה את מניה ורחל רצים ביער, רצים מהר. אני רצה לכיוון, ובינתיים כדורים שורקים. הם פשוט היו גבוהים, והיו עם שינלים ועם כובע פלדה, כי היה גשם. ואני רצה אחרי רחל ומניה, אני בינתיים רואה שמניה נופלת ככה. כי דודי ואחותי קברו אותם, שהראיתי לך. אז אמרו שמניה שכבה ככה, ואני ראיתי את הפוזה שהיא נשכבת. ואני הבנתי, כבר הבנתי שהורגים עם היריות. חשבתי שהיא לא רוצה להיפגע, אז היא שוכבת. אני ממשיכה לרוץ אחרי רחל. רחל איתה, ולמה? אני כבר רואה מטפטף לה מהידיים.
אז הבנתי שהיא פגועה גם, והיא איתה, ואנחנו רצים, כי הם יורים, ומסביב הם גידול הזה, אנחנו מוקפים. הם יורים מעל הראש שלנו. אבל מניה ורחל היו באותו קו, כנראה אותו צרור. מניה הייתה קטנה, קיבלה בראש, ורחל קיבלה בכתף. אנחנו רצים, ואנחנו גומרים עם היער, ויש שדה, כזה מרעה. ונהר חוצה, ואנחנו חייבים, כי מאחורינו גרמנים. רחל קופצת ראשונה למים, ונתפסת בענפים, עץ כנראה, ענפים נשברו, ואני אחריה. והיה לי תעלומה איומה, איך עברתי את זה? בחלום, בכל מקום, איך עברנו את זה? אנחנו מגיעים לעוד יער, עוברים את המרעה, נפלנו למעשה, היא נפלה ואני נפלתי. כי ענפים, כל מיני דברים. והיא אומרת, אשתיה קראו לי, תעזבי אותי, אני רוצה למות פה. אז אני התחלתי לבכות, אל תשאירי אותי לבד ביער. אני הבנתי שאמא איננה, לא אמרתי לה. ומניה לא ידעתי מה איתה. חשבתי, היא מסתתרת מהקדמון. אבל היא, אמרתי, אם אותך יהרגו, אני רוצה איתך. אז זה השפיע, אז הושיטה לי ידיים, שאני עזרתי לה לקום, והלכנו. כבר לא רצנו, הלכנו ביער, הם לא ראו אותנו, הפסקו לראות. באותו יום שהקיפו אותנו ביער, התפזרנו, רצנו, כל אחד לאן שחשב לרוץ. ואני אחרי רחל ומניה. מניה נפלה, ורחל המשיכה לרוץ. פצועה, כי ראיתי לפי טפטוף ידיי, פצועה בכתף ופצועה בבטן, פעמיים היא פצועה. כי כשישבנו היא... מי ירה עליכם? היו גרמנים הקיפו אותנו. כמה הם בכל איפה שהלכנו. הם ירו כל הזמן. אבל הם ירו מעל הראש שלנו, שרקו הכדורים. ובקיצור, באותו יום אמא נהרגה, מניה, מיריה, קלרה, אחות קטנה, 2.5 או 3. אני רואה פה את האמא עם התינוקת הזו. זה מזכיר לי. ולמחרת, או אחרי יומיים, אני צריכה להגיד איך נפגשנו. כי היו בינתיים, היה לנו אפילו פולנים היו מתנפלים עלינו, מתפזרים, ולא יודעים איך להיפגש. אז הדוד קבע לנו באיזשהו מקום, צמח עץ מאוד, עם גזע מאוד עבה, 3 כאלה ענפים גבוהים, עצים. מי שניצול, מי שחוזר על יד העץ שישאיר סימן. אז רחל ידעה על הסימן הזה, זה כבר היה למחרת היום. לא סיפרתי איך ישבנו אצל נוצרייה בגורן. גרמנים אז ראו אותה, באו לספור כמה אנשים. בואי נעשה רגע ככה. כעיקרון יש לי את 2 דקות, כי אני צריך מכל מה שסיפרת, כן? 2-3 דקות. זאת אומרת, ממש לחתוך. אז אז יש לי את הקטע שסיפרת על הגרמנים שהקיפו אתכם, על היריות, על האחותך, זאת אומרת, זה נראה לי שזה מתמצת, נכון? שזה מספיק. עם הנהר, כי זה רדף אותי עד שנסעתי לבקר שם. באמת זה אחד הקטעים הראשונים שאני מכיר פה בעמותה, מאסתי, וזה, כל פעם שאני... כי זה ילדים, אתה יודע, בכלל כולכם הייתם ילדים. ילדים. גם, הרי כולם. מודקי גם, רק הוא היה ילד שובב. גינזבורג, הוא היה בן 17. הוא היה בן 20, הוא בוגר, כבר סיים... מרים הייתה בת 16 או 17. נכון, נכון, מרים. נכון. אז אני אומר, אז כולם ילדים, וכולם... כן, כן. מוביקים. ואני זוכרת אחרי בקיצור... ילדה בת 5-6, זה ילדה שהוא... אני הייתי צמודה לרחל, לאחותי. רחל זאת אחותך, כן. כן. זאת שנפגעה בכתף. ובבטן. בבטן. פעמיים. יש לה צלקות, הוכחה.
היא שכבה לי כבר למחרת עם חום ואין כדור עכשיו ואין... את יכולה להגיד לי רק, נגיד משפט כמו שמי אסתי ליבר, נולדתי בפולין, עליתי לארץ ב-40 ולא יודע באיזה שנה. להגיד את זה בקולי. כן, ושאת גרה היום בבית החם. אוקיי? תתחילי בשמי אסתי ליבר ו... שמי אסתי ליבר, לאחר נישואים מהבית אני בירנבאום גרף. נולדתי בפולין. אחרי המלחמה הייתי חצי שנה בכפר אצל נוצרים, ומכאן הדחף לספר, כי הדוד שלי אמר לי, את תשרידי. הלכתי עם זה, הייתי דומה לפולניה, דיברתי פולנית רק, ושתספרי מה שקרה לנו, כי אף אחד לא ידע לספר, את תשרידי, את דומה, ואמרתי גם את הברכה הפולנית, כדי להוכיח שאני פולניה. הייתי להיות בקבוצה כמו שהייתי בבית ילד כל הזמן, ושמעתי ברדיו חיפה שבונים בית לניצולי שואה. הייתי אמנם אחרי ניתוח עיניים, ואמרתי, אני הולכת לבקש מקום. בעלי לא כל כך הסכים, אבל הוא ראה עכשיו שכן טוב, והוא כבר התחיל להיות מוגבל עם יד, ראיתם? הוא לא יכול לחתוך אפילו פרוסת לחם. אז אנחנו החלטנו כאן להתמקם, ולפגוש את דיוויד, ולספר למי שירצה לשמוע את ההישרדות שלנו. תודה רבה. ואני מודה לכם, שבכל זאת המקום משמש לנו כבית. הבן שלי בשבת הייתי אצלו והביא אותי, ואני אומרת, אילן, הנה הבית שלי. הוא אומר, אמא, מה אמרת? מה אמרתי, הנה? אז הוא אומר, אני שמח לשמוע שאת אומרת שזה הבית שלך. זה אומר לו הכל.